מה הסיבה שעד היום אסור לחשוף את התמונה של סגן אלוף מורנו? עומרי, אני אספר לך סיפור. קיבלת עכשיו משימה ללכת לגן חיות. מה לעשות, גן החיות הזה נמצא בארץ אויב. ואתה צריך לגזור ציפורניים לאריה. צריך להגיע, לחצות גבול, להגיע לגן חיות, לעבור את הגדר של הגן חיות, להתמודד עם השומרים. ובסוף, זה שמגיע עם החלוק הלבן, והוא יודע לגזור לאריה את הציפורניים. עמנואל היה סוג של...